זג וברור, שפתיים יישק. נגיד בעזרת השם יתברך כמה דברים. יש שאלה ששואל אחד מהתלמידים של הבעל שם טוב הקדוש. שואל שאלה עצומה. אומר, פשוט כל הקהל הקדוש, כל המכובדים, הצדיקים של בית כנסת מוסייף הקדוש. אז אומר, באמת שואל שאלה אחד מתלמידי הבעל שם טוב הקדוש. אומר, איך יכול להיות דבר כזה שפעם היו כל כך הרבה ניסים ומופתים בעולם? הרי פעם משה רבנו השתבח שמונה, תראה מה זה, משה רבנו בא קרע את הים והגיז את הסלב והוריד את המן ועשה המון המון ניסים ומופתים בעולם. היום בזמננו תמיד יבוא בן אדם, יבוא איזה מישהו, יעשה ניסים, תשאל כל בן אדם חילוני, מה אגיד לך? תביא לי רב שעושה ניסי כמו משה רבנו, יבוא יקרע את הים, אני מאמין בקדוש ברוך הוא. מסכימים? אתה מסכימים איתי או לא? מסכימים? חזק וברור, השיח הרב, חזק וברור. אז כל בעזרת, אחד מהתלמידים של הפרשת הוא שואל, אומר, איך זה יכול להיות דבר כזה? מה הסיבה שבדור שלנו אין רבנים, אין צדיקים שיכולים לעשות מעשי כמו משה רבנו? יהושע בן נון החי ברע, יהושע בן נון, שואלך הצדיק, יהושע בן נון. העמיד זה יהושע, העמיד את גלגל החמה, תפס את השמש, העמיד אותו, העמיד את השמש. אם היינו היום רואים בדור שלנו צדיק הזה בא ועמיד את השמש, נגמר הסיפור, כל הטלוויזיות, כל התקשורת, בואו תראו מה קרה, משהו עולמי. מאמינים בקדוש ברוך הוא, חי ורעי? מה הסיבה, חי ורעי, שבזמננו, זו שאלה שאלה אותה אחד מהתלמידים של הבעל שם טוב. מה הסיבה, חברה, שבזמננו אין דבר כזה? למה היום בזמננו אין צדיק שיבוא? אמנם עלינו את הבבא סאלי הקדוש, רבי סאלי ברוחצירא, מספרים את זה, סיפר לי את זה באדם בעצמו, שהיה במקום. לקח בבבא סאלי את הכוס, את הבקבוק ערק, מילא ערק ל-300-400 מוזמנים באולם, אחרי זה הוא היה מכסה את הערק עם מגבת. אין דבר, דבר הסמוי מעין יש בו ברכה. היה פותח את המגבת, אחרי שמזג ל-400 איש, נשאר אותו דבר בבקבוק. אז זה ניסים שראינו בעיניים. נכון, היה בבא סאלי, אבל לא היה אחד וראה דבר כללי כזה שכל עם ישראל ראו נס, איך בא צדיק ועושה נס, איך הוא כללי לעיני כל ישראל, איך מסתיים את התורה לעיני כל ישראל. כל מה שמשה רבנו עשה זה היה לעיני כולם, זה לא היה דבר פרטי. בבא סאלי הקים אחד מכיסא גלגלים, נכון? הקים, יש סיפור, בא, אמר לו קום, עמוד על רגליך, כמה, כמה נכה. אבל איך זה יכול להיות אחד וראה? זה שאלה עזומה. זה מה שבוא שמו אחד וראה, בוא שמו חידוש עזום. איך אומרים, תפסו את הכיסאות טוב. שאומר מה כותב הזה של... אומר, התמיד של הבעל שם טוב, אומר ככה. אומר, והנה בימים הראשונים בדורות הקודמים של משה רבנו והנביאים של אחריו, היה התגלות אלוקותו מאוד על ידי הנבואה ורוח הקודש של יהוה הנביא עלה בסערה השמיימה. ראו השם חי, גם אחרי זה היה ניסים. אומר חלמת תלמידים של הבעל שם טוב. אבל למה בדור שלנו אין ניסים כאלה? למה בדורות האחרונים כבר אין ניסים כאלה? הוא אומר, על כן את זה לעומת זה עשה אלוקים, שגם הכרוכים אחר תאוות עולם הזה היו יכולים לעשות איזה מופתים קטנים על ידי כישוף ושמות אטומה כדי שיהיה בחירה. תשמעו איזה חידוש החבירה. הוא אומר, התלמיד של הבעל שם טוב, הוא אומר, תדע לך, הקדוש ברוך הוא יצר בדור תמיד מצב שזה לעומת זה עשה אלוקים. תמיד יש בחירה, תמיד יש בחירה, אפילו הצדיק הכי גדול יש לו בחירה להאמין, לא להאמין. עכשיו, בואו תקשיבו דבר נפלא. הרי כולם, אתם בטח תלמידי חכמים, אתם כל היום שומעים פה שיעורי תורה מהרבנים של מוזיאוף הצדיקים, גדולי הדור. מי אני שבוא וחדש לכם? אבל בואו תקשיבו דבר נפלא. אומרת הגמרא שביטלו את העבודה זרה של יצר רע. ביטלו את היצר רע של העבודה זרה. באו חכמים של אותו דור, אמרו נגמר על סיפור. אין דבר כזה יצר רע של עבודה זרה. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, יש פה מישהו. יש פה מישהו שיש לו יצר רע לעבוד עבודה זרה? אין דבר כזה. לאף אחד אין יצר רע לעבוד עבודה זרה. אין דבר, זה לא קיים עכשיו, תביא עכשיו פסל, תביא למישהו יש לו יצר רע, אין לו יצר רע לעבוד עבודה זרה. יצר רע לכבוד יש, באדם רוצה כבוד. לשון הרע יש יצר רע, באדם רוצה לדבר לשון הרע, קשה לו. קינה, איך שדיבר הרב על קינה, יש יצר רע מאוד מאוד גדול לעשות כל מיני דברים בעולם. כן? אבל השאלה היא כזאת... או, עבודה זרה, בוא תקשיב אותו דבר, תקשיב מה אמרנו שנפלא. עבודה זרה, תשמע משהו נפלא, עבודה זרה, מה היה בעבודה זרה? עבודה זרה, ראה שיפור, שהיה איזה, בגמרא, שהיה איזה אחד שחלם, שדיבר, ואז בא אליו אותו אחד בחלום, אמר לו, אם אתה היית בדור שלנו, היית מרים את הגלימה והיית רץ לעבודה עבודה זרה. בזמנם היה יצר רע מאוד מאוד גדול לעבודה עבודה זרה.
עכשיו מה היה שם? באו חכמים, אמרו נגמר הסיפור, אי אפשר לעמול בזה, ביטלו, תראו מה זה כוח של חכמים, יכלו לקחת יצר הרע ולבטל אותו, ביטלו יצר הרע של עבודה זרה. ועכשיו אנחנו רואים את זה בעיניים, באדם אין לו יצר על עבודה זרה, אין דבר כזה, אין דבר כזה, בעם ישראל אין דבר כזה, גויים בהודו רואים פרה משתחווים לה, אנחנו עם ישראל אין דבר כזה, אין יהודי שיש לו יצר הרע, זה באדם חולה נפש. גם זה שם לא עזר להם. השם ישמור את אשר, ועוד דבר אומרת הגמרא, ביטלו יצר הרע של עריות בתוך המשפחה. אין דבר כזה יצר הרע אחים לאחיות, אין יצר הרע בתוך המשפחה, יש יצר הרע בחוץ. בחוץ יש יצר הרע, לא בתוך המשפחה. עכשיו אומר רבי נתן לחברה, תקשיבו אותו, שמע הרב, אומר רבי נתן, שמע הרב. אומר רבי נתן, אומר רבי נתן, שבע השם טוב. אומר אז בזמנו זה לעומת זה עשה אלוקים, היה בחירה. למה היה בחירה? כי היה יצר הרע כזה גדול של עבודה זרה. עכשיו בן אדם היה לו משיכה ליצר הרע של עבודה זרה, היה לו משיכה לרוץ לעבוד עבודה זרה. אז הקדוש ברוך הוא בשביל שלא יעבדו עבודה זרה חי ורעי, היה חייב להעמיד משה רבנו, ושמשה רבנו יעמוד ויקרא את ים סוף. למה? כי יהודים לא היה רואה את משה רבנו קורא את הים, אף אחד לא היה מאמין בקדוש ברוך הוא. לא היה בחירה, היה כזה יצר הרע של עבודה זרה, לא היה בחירה חי ורעי. זה הכוח חי ורעי, לכן אומר זה לעומת זה עשה אלוקים. אומר הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, בדור הזה שכבר אין יצר רע של עבודה זרה, אם אני אביא לך צדיק כמו משה רבנו שיעמיד השמש, איזה בחירה יהיה לך? איזה בחירה יהיה לך? גם אין עבודה זרה, גם אין יצר רע של עבודה זרה, גם יבוא צדיק כמו משה רבנו יעמיד השמש, כמו יהושע רבנו יעמיד השמש, יקרע את הים? איזה בחירה יש פה? על מה יקבל שכר? לכן אחי ורעי אומר החפץ חיים, אומר בדורות האלה לפני שיבוא משיח צדקנו, הבירור, כמו שאומר דניאל, והתבררו, עם ישראל התבררו, במה התבררו? התבררו בניסיון האמונה. בנם יהיה לו קשה לחיות באמונה, יהיה לו קשה להאמין שהכל זה השם עושה, שהכל לטובה, שהשם טוב ואיתו, השם מתיב. השם טוב ומתיב, השם רחמן, מה? קשה לנו להאמין בזה. לא, מה זה יצר רע? יצר רע זה יצר רע מייצר לך שהכל רע. יצר רע עובד על הבן אדם, דבר לעצמי, אתם צדיקים אתם, דבר על מה שדבר לעצמי, מי שרוצה שישמע את השיחה למוסר שלי לעצמי. יצר רע זה מייצר לבן אדם שהכל רע. מראינו שהכל רע, הכל רע בעולם, עזוב אותך, הכל לא הולך לי בחיים. הילדים לא שומעים לי, האישה שתבר שמונה, זה היה אפשר אחרת. תמיד יצר רע מייצר לו הכל רע. מה זה יצר טוב? יצר טוב זה אמונה. יצר טוב מייצר לך שהכל טוב. אבל זה אף פעם לא יצר לך, זה אתה צריך לייצר. יצר רע עובד לבד. הוא ברוך השם שתבר שמונה בלי מזכורת, הוא עובד בחינם. יצר טוב, אתה צריך להעביד את היצר טוב. איך אתה מעביד יצר טוב? מה זה יצר טוב? אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, מה אומר בקידושין, בדף למד עמוד ב', אומרת הגמרא, אתם מכירים את הגמרא בטח, בכל יום יצרו של אדם מתגבר עליו. אומרת הגמרא, תדע לך, אל תתייאש מזה שהיצר הרע ישתלט עליך. נפלת לעצבות, נפלת בכעס בבית, אחרי זה אתה יושב בעצמך, אומר, מה זה? גואל, מה זה? איך התנהגתי ככה? אומרת הגמרא, אל תיבהל. יהודי יקר, יאי בני, אומר לך, הקדוש ברוך הוא בגמרא, אומר, יאי בני, אל תיבהל. אני שמתי לך יצר הרע. אני שמתי לך יצר הרע, אני אחראי ליצר, אתה לא קנית אותו בסופר את היצר הרע, לא קנית אותו בשפע ברכת השם. אתה לא קנית את היצר הרע בסופר, אתה קנית את היצר הרע, אומר, אני הבאתי לך את היצר הרע, אני שמתי לך את היצר הרע מאז שאתה קטן, תראה ילד קטן, ברור השם שמאמין שכולכם יש ילדים, ומי שלא שיהיה לו השנה בן זכר, בנים, נכדים, מינים, יהיה לכם קודם לכל עם ישראל. באדם עכשיו יש לו בן, יש לו בן ברור השם עכשיו בגיל 4-5, נולד לו תינוק חדש, תינוק קטן. מה עושה הוא בגיל 4-5? צ'פרות. עושה לו כמו הרב עובדיה. הוא עושה את צ'פרות. נהיה הרב עובדיה, הילד. מביא לו צ'פרות לקטן. קנה בו, קינה. תשאלו את עצמכם, איך קינה? דחילה, איך אומרים דחילה? איך קינה? ילד קטן, איפה בא לו יצר הרע? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רואה, אני בראתי בו את היצר הרע. לפתח הדת רובץ, אומרת הגמרא, הגמרא נחלקה, מתי בא יצר הרע? בתוך הבטן או שהוא יוצא מתוך הבטן של האמא? אומרת הגמרא לפתח את התרופת, איך שרוצה מהבטן, מה לא יצר רע. לכן תראה, אז אף אחד לא אשם. אז מה הבן אדם ישאל אותי? אף אחד לא אשם? אם אף אחד לא אשם, אז למה? על מה הקדוש ברוך הוא מעניש את הבן אדם? אז הוא הביא לו יצר רע, אז על מה הוא מעניש? אומר, על מה מעניש אותו? למה לא באת וביקשת ממני העזרה? אומרת הגמרא, בכל יום יצרו של אדם מתגבר עליו, מה ההמשך של הגמרא? חזק וברוך. ואלמלא הקדוש ברוך הוא שעוזרו? אין לו יכול. איזה מישהו אמר לי, באתי לבעלה אתמול, בשיעור, מסעתי בשיעור אצל בבית כנסת אצלנו, בהר חומה. אמר לי, תגיד לי, כבוד הרב, מה היה צריך עצה, יש לך איזה פתרון?
אמרתי, איזה פתרון? תפילה, תפלא על זה. אמר לי, אין לכם פתרון חוץ מתפילה. אמרתי, בוא נגיד, אמרתי, נתתי לו נשיקה, אמרתי, בוא נגיד לך, למה הדבר דומה? מה זה? אמרתי, אתה חושב שיש משהו שאתה יכול לעשות בעולם בלי העזרה של הקדוש ברוך הוא. יעני, יש משהו שאתה יכול לעשות בלי בעל הבית, לעקוף את בעל הבית. הרי מה זה בלי תפילה? מה זה בלי תפילה? תפילה זה העזרה, בבקשה, שבראש שלא בוא תעזור לי. מה זה בלי העזרה? תהיה ילד קטן, תגיד לי, תינוק, יכול לעשות משהו בלי אבא שלו? בלי משהו, כלום לא יכול לעשות. אומר דוד המלך, גמול עלי אמו, גמול עלי נפשי. דוד המלך העיד על עצמו. היה ענוותן דוד המלך. ולמרות שהיה ענוותן, העיד על עצמו, אמר להם, בואו תראו כמה אמונה היה לי. חיזק את עם ישראל, אמר, תלמדו ממני, אני דוד המלך. גמול עלי אמו כגמול עלי נפשי, אמר להם, אני כל החיים שלי הרגשתי כמו תינוק בבטן של אמא. הרגשתי כמו תינוק, עכשיו תפוס בו, גמור עלי אמו. כל הזמן, עם אמא, צריך את אמא. תינוק לא יכול לעשות כלום. יושב בלול, בעריסה, בעגלה, בוכה, פעם אטרנה, פעם טיטול, הוא רק בוכה, הכל אמא עושה. הוא אומר, תמיד פללתי. ואני תפילה, ואני תפילה, כל דבר, לכן אחרי ירדו לכם, כל דבר תפללו. יש לך בעיה, יש לך, תפלל, אתה לא יודע מה זה כוח של תפילה. אומרת גמרא מסכת ברכות בדף למד בית. אמר רבי חנין, כל המאריך בתפילתו, אין תפילתו חוזרת ריקה. אדם מעריך בתפילה, לא מדבר, אתם צדיקים, אתם לפעמים באדם אומר, דלג על הערים, מקפץ על הגבעות. תפילה קורא אותה כמו העיתון. נחת, קרא לתפילה לאט לאט ביישוב הדעת. יש רבי חיים מוולוג'ין, אומר, אדם עכשיו קשה לו לכוון בעמידה. פעיל העמידה קשה לו. אומר רבי חיים מוולוג'ין, מה יעשה? אומר, לפני שהוא אומר את המילים של התפילה, יעביר את המילים של התפילה בראש, אתה חונן לאדם דעת, חכה. אל תגיד, אתה חונן לאדם דעת. תחשוב בראש, אתה חונן לאדם דעת, אחרי זה תגיד המילים. הוא אומר, זה הבטחה שבאדם מצליח לכוון בתפילה. או, כל ה... או, אז הוא אומר דבר, הוא, אז כל הכבוד, כל הכבוד, זה הצדיק הזה, אומר, מה אפשר לעשות? אז כמובן, איך אומרים, בתוך העמי אנוכי יושבת. הכל כמובן, לפי העניין, אם באדם רואה שהוא עכשיו בבניין, לא יכול להספיק, מה יעשה? איך אומרים, כמה שיכול לחטוף, יחטוף. אתה יודע, בוא, שמוע צדיק משהו, אתה יודע, רב יצחק הקדוש, רב יצחק הקדוש, פעם מישהו בא אליו. אמר לו, הרב, אני לא מצליח לדבר, הרב יצחק, מה היה מדבר? רק לשון הרע, אל דברו לשון הרע, זה היה השיעורים שלו. אם הרב יצחק אמר לו שהוא במוזיוף, אנשים אמרו, מה, כל פעם לשון הרע? זה היה השיעורים שלו. כל שבוע היה בא למוזיוף, לשון הרע. זה היה הרב יצחק, לשון הרע, לא לדבר לשון הרע. זה היה, איך אומרים, המוטו שלו, המוטו של הרב יצחק, לשון הרע, לא לדבר לשון הרע. אם היה פה שיעור, כל שבוע לשון הרע, מיכל, זה אומר לכם אותו דבר. לשון הרע, לשון הרע, לא לדבר לשון הרע. אז הרב יצחק בא מישהו בא אליו. אמר לו, כבוד הרב, אני אגיד לך את האמת. אני לא יכול להצליח, לא מצליח לא לדבר לשון הרע, לא מצליח, נופל הרב כל פעם מחדש, לא מצליח, רוצה, לא מצליח. בא ליל שבת עם הגרעינים, מתחיל לדבר על ההוא, על ההיא, זה, עזב אותך, זה קמצן זה. מדבר על חמיב, העיקר לאח שלך הביא הכל, אה, לאח שלך, הביא לו בית, אני איפה, בחזן לא הביא לנו. בקיצור, לא מצליח, לא מצליח להתגבר על לשון הרע, לא יודע, אסור לדבר, יודע, לא מצליח. אמר לו, החפץ חיים הקדוש, אז אותו בן אדם אמר לו, הרב, אני בגלל שאני לא מצליח, לעולם אני יותר לא נזהר. מה אתם שונה? כל כך אני לא מצליח, אז מה זה עזור? אני מדבר לשון הרע חופשי. אמרו לו החפץ חיים, אם שואל לך משל, למה הדבר דומה? אמרו לו החפץ חיים, באדם עכשיו מלך, תופס באדם מלך, יש לו ארמונות. אמרו לו, בוא תחטוף יהלומים, קח יהלומים, קח כמה שאתה רוצה, תיקח. באדם בא, לוקח יהלומים. עכשיו מה? הוא קולט שהוא איחר. אמר לו המלך, יש לך משתיים עד שתיים וחצי, הוא הגיע בשתיים, 25, לא 5 דקות. מה יגיד? עזב אותך, איחרתי, לא נכנס. זה יגיד ככה? מה פתאום? עד בשנייה אני אנצל, כל שנייה אני אנצל, יבוא כמה שיכול לחטוף. אמר לו, החפץ חיים, אתה טיפש אתה. אני אומר לך, אל דבר לשון הרע, אתה לא מצליח, לא רוצה לדבר, לא מצליח, דבר. הפוך, תגיד לעצמך, אני לא מצליח, אבל כמה שאני אחטוף, אני אחטוף. פעם אחת הצלחת? יופי. אומר הגאון מווילה, בכל פעם, הוא מביא מדרש, בכל פעם שחוסם אדם ביו, זוכה לאור הגנוז מששת ימי בראשית. מה זה אור הגנוז? אור הגנוז זה אור, נהיה לבאדם אור בחיים, אור. נהיה שמח, מאיר. באדם אור, הוא מאיר לו, מאיר לו. השם אור לי! אומר, אתה חוסם את הפה שלך פעם, הרי התגברת, קיבלת אור הגנוז. חפץ חיים, לכן יש לו תפילה, חבר'ה, בואו נתחזק בזה ביחד. יש לך חפץ חיים, תראו, בסוף, ברוב הסידורים יש את זה, ברוב הסידורים, חושב בעבודת השם גם יש את זה, ברוב הסידורים יש. אחרי התפילת שחרית, יש תפילה מהחפץ חיים על שמירת הלשון. דקה אחת בדיוק. באדם יגיד אותה כל יום. זה תפילה של החפץ חיים, ריבונו של עולם, אנא רחום וחנון, זקני, אני זוכר את זה בעל פה, כי אני אומר את זה כל יום. זקני היום, ובכל יום ויום, לשמור פיו ולשוני מלשון הרע, ומרחילות ומקבלתם. זה תפילה של החפץ חיים. והזהר בי לדבר לשון הרע, והחפץ חיים שם בתפילה אומר, ריבונו של עולם, אם בטעות דיברתי לשון הרע, או שמעתי ממישהו לשון הרע, תשכיח את זה ממני. תראה, זה תפילה של החפץ חיים.
מי יכול לעמוד? החייב היה מישהו יכול מול התפילה של הרב, מי יכול מולו? חייב יצחק כתב לנו תפילה שנגיד לו את הכל, קבר על עצמך, קבלו על עצמכם. כל יום אחרי תפילת שחרי להגיד את התפילה, בדיוק דקה. ראש האולם, אתה בא כל בוקר מתפלל דקה? תראה איזה כוח השם ייתן לך, השם יפתח הפתח, תגיד לי שתראה פה, תשמע, אני... מה זה, אני כבר לא מרגיש כבר שלא מדבר אסון הרע. מרגיש משיח פתאום. מאיפה זה בא? אני אומר, תשמע, אני לא מצליח לדבר אסון הרע, תשמע, מצליח להתגבר. למה? התפללת אז, התפללת, קיבלת. קדוש ברוך הוא, הסבא מכלם אומר, יש גמרא, הגמרא אומר מסכת ברכות, חושב בדף ל"ג. הגמרא אומרת, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אומר הסבא מכלם, מה זה הכל בידי שמיים? תקשיבו חידוש של הסבא מכלם. אנשים חושבים הכל בידי שמיים, מה הכוונה? הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. כלומר, אתה רוצה מרצדס, רוצה בית, רוצה בריאות, זה תבקש בידי שמיים. יראת שמיים זה אל תבקש, זה בעדיים שלך. ככה אנשים חושבים. אומר הסבא מכלם, הסבא מכלם בא שופך אור, שופך אור על המשפט הזה. אומר הסבא, אתם יודעים מי זה הסבא מכלם? אתה קורא סיפורים על הסבא מכלם, בן אדם מתעלף. הוא אומר, שמע, הבן אדם הזה לא מעל מעדן. לא מעל מעדן ולא מעל מעדן. זה מעולם מיוחד הגיע. הסבא מכלם אומר חידוש. אומר, מה זה הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים? אדם רוצה בריאות. רוצה בריאות. קיבל סכרת, לא עלינו לאף אחד מעם ישראל. בא אליו הרופא, סכרת, לא עלינו. הקדוש ברוך הוא יש לו בעל לרפא אותך מהסכרת? מה פתאום? הקדוש ברוך הוא יכול לרפא אותך, יעשה אותך בריא ושלם, תתפלל על זה? תכוון ברפאנו, בריא ושלם יעשה אותך. עכשיו מה, הוא רוצה להתפלל על זה. באדם רוצה עכשיו לחתן ילד. ילד אשר מתחתן, בת שלו מתחתן, צריך כסף. צריך כסף, הוא היה חביבי, זה לא צחוק. צריך כסף. מה עושה? מתפלל. ריבונו של עולם, תשלח לי כסף. הוא אומר, אתה מבקש גשמיות? לא, אולי חתונה זה לא גשמיות, אבל דוגמה, אתה מבקש עכשיו, מבקש רכב, מבקש בית, מבקש משהו גשמי, אומר הסבא מכלם הכל בידי שמיים. ירצו, ייתנו לך, לא ירצו, לא ייתנו לך. למה לטובתך? יכול להיות זה לא טוב לך. הנה, אתמול סיפר לי אחד, אומר אבא שלו זכה בלוטו, השתגע מאז שזכה בלוטו, נהיה מכור לערק, מת מערק, לא עלינו. עושר שאמרו למערב לרעדו, זה הזיק לו העושר הזה. אז יכול להיות ייתנו לך, יכול להיות לא ייתנו לך. אומר הסבא מכלם אחי ורעי. אומר הסבא מכלם הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אם אתה מבקש משהו של יראת שמיים, אתה מבקש ריבונו של עולם, תן לי כוח לא לדבר לשון הרע, תן לי כוח לא לכעוס בבית, תן לי כוח להיות שמח ומאושר, פה הקדוש ברוך הוא חייב לתת לך. בדיוק. ככה אומר הסבא מכלם, הכל בידי שמיים. גשמיות בידי שמיים, ירצה איתך, לא ירצה, חוץ מיראת שמיים, יראת שמיים הכל. הקדוש ברוך הוא ישר, אתה מבקש מיראת שמיים? מה המקום אני איתך? יאיפי, מה אתה מבקש? בניגת שמיים, אה? העולם הזה לא מבלבל אותך, אומר הקדוש ברוך הוא, לא מבלבל אותך, אומר הקדוש ברוך הוא, תראה איזה בן יש לי. תראה איזה בן, במקום מבקש עשירות, מבקש שיהיה עשיר, במקום שמבקש כסף. מה מבקש? יראת שמיים? אני נותן לו! מה שירצה אני נותן לו! אחי ורעי, בן אדם בכוח התפילה יכול להגיע לדרגה של הגאון מווילנה. מרן רבנו עובדיה עושה זכותו להגיע לנו, אמן. בוא נספר לכם סיפור, אולי אתם יודעים את זה, הרבה אנשים לא יודעים אותו. הספר הראשון שיצא עליו מלך באופיו, הראשון שיצא עליו, יש לנו מסכות ספרים, הראשון שיצא עליו בחייו עוד, כתב אותו ידידי, אחד מהחברים שלי, כותב שם בספר מלך באופיו, אומר שמרן סיפר לבן שלו, רבנו יצחק יוסף שליט"א שיחיה, סיפר לו, אמר לו שהוא היה צעיר, היה נער, היה ילד, בחור, לא, היה צעיר לימים, לא היה לו זיכרון בתורה, מובא שם בספר, לא היה לו זיכרון בתורה. היה קורא, לא מצליח לזכור. הוא אומר וסיפר לו מרן הרב עובדיה שהוא הוריד לקדוש ברוך הוא דמעות כנחל, זה המילים שלו החבריי. באחר כמו נחל, נחל זורם, לא מפסיק, המים לא מפסיקים לעבור, מים זורמים, שנייה אחת, המים שהיו פה, לא פה כבר, זזים, ככה, באחר עוד דיבה, עוד דיבה, עוד דיבה. אומר, עד שהקדוש ברוך הוא פתח לי שערי זיכרון, ואיזה זיכרון? מה זה זיכרון? זיכרון? זיכרון זה מילה קטנה. כל התורה בראש שלו, אחי ורעי. כל התורה בראש שלו, של רבנו עובדיה יוסף, כל התורה בראש שלו. פעם נכנס אליו דוקטור, דוקטור. לא האמין שיש דבר כזה, בן אדם שככה יודע התורה, לא האמין. אמר לו, הרב, אני יכול לבחון אותך? מרן עליו השלום היה ענב, אבל בשביל כבוד שמיים, אם היה פה מישהו שצריך קדש עם שמיים, הוא לא היה מראה את עצמו. אמר לו, יש פה 20,000 ספרים בבית. אחרי זה בסוף ימיו היה לו 40,000. בהתחלה היה לו 20,000. אמר לו, תבחר איזה ספר שאתה רוצה. תפתח איפה שאתה רוצה בספר, תקריא לי מתחילת העמוד, אני מקריא לך את העמוד, ברבי. עכשיו זה הפרופסור היה דוקטור, יש לו תעודה של דוקטור. היה חכם. לא לקח את הגמרות היפים ככה באמצע הש"ס, ארבעה טורים, לא לקח את האלה החדשים כמו שאומרים. הלך לישנים, לאלה שנראה שהוא מזמן שהוא נולד את הספרים האלה.
לקח משם הספר ראשון מהספרייה, פתח לו באמצע הספר, התחיל לקרוא לו תחילת העמוד, המשיך לו מראה את כל העמוד ואת שאר העמודים בעל פה. מילה, מילה. שרירה, ברוך אתה, אדוני, אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שרירה, צדיק עושים משבורות, אתם צדיקים אתם, אתם מוסף צדיקים אתם, אתם מיוחדים אתם, אתם כל יום בתורה אתם. הגמרא אומר בסכר ברחוב בדף תדבר. אומרת הגמרא, מה נחלים? מעלים את האדם מטומא לטהרה. אדם נכנס לנהר טמא, יוצא טהור, כמו אומרת הגמרא. אף בתי כנסיות ובתי מדרשות מעלים את האדם מטומא לטהרה. אומר, אדם נכנס לבית כנסת טמא, יצא טהור. טהור יוצא, טהור כמו מקווה. כמו מקווה, ככה אומרת גמרא, גמרא מפורשת. תראה מה זה החי וראי כוח של בית כנסת, כוח שיעור תורה. הפלא יועץ אומר, אומר אדם עונה יש אמר רבה אחרי קדיש שיעור תורה נמחלים לו כל עוונותיו. איפה יש הבטחה כזאת, החי וראי? אנשים רצים לברית בשביל שימחלו להם העוונות. אומר, אתה שומע קדיש שיש אמר רבה אחרי שיעור תורה? בכלל לך כל, איזה זכות יש לכם? אתם כל היום בתורה, אתם, מה זה מוסרוף? מה זה, מפעל של תורה? מפעל של תורה בקטע הזה. זה בכל המקום, בכל העולם רואים פה, כל העולם! מפעל של תורה, מה זה? בקטע צריך לנשק פה את הבלטות, לפי האמת? נכנסים למוסד, צריך לנשק פה את הבלטה, אבל אני לא מבין מה זה המקום הזה. בית מדרש יותר גבוה מבית כנסת, לא צחוק, אחרי וראה, בית כנסת, מוסרוף, נהיה, מוסרוף זה בית כנסת, קדוש! באדם, יש פה בחצר, אנחנו מי אנחנו? אנחנו, איך אומרים, הקטנים? הוא אמר, יש פה גדולי הדור, יושבים פה, מה זה, כמות של אנשים? יושבים עוסקים בתורה, ביראת שמיים? אומרת, כמה, באדם צריך להאמין בזה. באדם צריך להאמין, נכנס לבית כנסת, יוצא טהור. צא מהבית כנסת, תפתח, תרים העיניים לשמיים, תגיד, ריבונו של עולם, תודה רבה שעכשיו אני טהור. נכנס לבית כנסת, אתה טהור, אם אתה מאמין בזה, אם לא מאמין, לא מאמין. יש אחד מגדולי החסידות, לא זוכר את השם שלו בדיוק, כותב, אומר, מי נמחל לו עוונות ביום כיפור? מי שבצאת כיפור מאמין שהוא דומה למלאך. מי שמאמין בצאת כיפור שהוא נקי, נקי וזך, רק הוא נמחלו לו עוונות. מי שלא מאמין, לא תופס. הבבא סאלי באו אליו שתיים, כי זה גלגלים. אחד אמר לו קום, קם, אחד אמר לו קום, המשיך לשבת. אז עוד הבבא סאלי אמרו לו, כבוד הרב, איך יכול להיות דבר כזה? איך יכול להיות? זה קם, זה לא קם. אמר להם, זה האמין בברכה. זה לא האמין בברכה. אני יכול לברך, אם אדם לא מאמין, לא יעזור. לא יעזור. לפעמים אדם הולך לצדיק, הולך לחכם, הלכתי את כל הרבנים, עזוב אותך מהרבנים של הדור הזה, עזוב אותך, אין, לא עזר. אה חביבי, לא האמנת. לא האמנת בברכה, חשבת הרב זה חבר שלך, אמרת ניכנס, בואי נשק את היד, אם ישוע אני מאמין בו, מה זה אם ישוע? ואדם הולך לצדיק, בקש ברכה, אתה צריך ללכת ראש בקיר. הרב אמר, ככה יהיה. וככה יהיה, אם תאמין ככה, ככה יהיה. אמונות חכמים. ויאמינו באדוני משה עבדו, מישהו אמר לי הרב, אני יש לי ערוץ ישיר עם הקדוש ברוך הוא, אני לא צריך רבנים. אמרתי לו, טוב, ברוך השם. נכון, כל אחד יש לו ערוץ ישיר עם הקדוש ברוך הוא, באמת. אומר הרבה רשות ובקדוש ברוך הוא אוהב את הרשע הכי גדול כמו הצדיק הכי גדול. אתה מתפלל, יש לך ערוץ ישיר, אבל מה? הצדיקים מלמדים אותך, מנהיגים אותך איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה כמו שיש עכשיו להבדיל אלף מיליון מיליונים של הבדלות. יש נשיא ארצות הברית, אתה לא יכול לבוא אליו לפגישה, יש שגריר, יש לו דובר. צדיקים זה הדוברים של הקדוש ברוך הוא, הם הדוברים שלו, למה? הם זיקחו את עצמם מכל העולם הזה. הם כבר הגיעו להשגות גבוהות. באדם מתקרב אליהם, באדם בוטה לחכמים, יש הרב אברג'ל, יש לו ספר בצור ירום, הרב ירום אברג'ל על אבא שלו, זכותו יגיע עלינו אמן. אומר הרב אברג'ל, כותב בספר שלו פורש, אומר אדם שיש לו רב, מספיק הטענה הזאת, עכשיו בא עליו קטרוג לא עלינו, לא אף אחד מעם ישראל לא עליכם, בא קטרוג על הבן אדם, אומרים בבית דין של מעלה, שמע, זה הבן אדם הזה מגיע לו ככה, עשה עבירה, מגיע לו ככה. אומר, מספיק שבא מלאך ואומר, יש לו רב? יש לו רב. הבן אדם הזה יש לו רב, הוא הולך לפי מה שהוא אומר? איך אומר רב הבר שבספר שלו? אומר, הבן אדם מבטל מעליו את כל הקטרוגים וכל הדינים. למה? יש לו רב. אז הרב הזה הדריך אותו, הרב, בזכות הרב הזה הוא ישנה את עצמו מתי שהוא, אז לא צריך, הוא אומר, לא צריך דינים. בן אדם אין לו רב? היום זה נהיה כמו... מי הרב לך? הרב ההוא שנפטר. אין לך אלא שופט שבימיך! אתה חייב צדיק, חייב רב שיניג אותך, אין דבר כזה. מה צדיק ש... מאמינים בכל, ברוך השם, אנחנו חיים את ה... מה מרן, כל הצדיקים שנפטרו חיים אותם. מרן הרב עובדיה עליו שהוא לפני שנפטר, שם את הבן שלו אחריו. אין לך אלא שופט שבימיך, דור דור ודור שם, אין דבר כזה. כל דור יש צדיק, אין דבר כזה. ואסור לדבר על שום צדיק, לא כל משנה איזה רב, איזה עדה, איזה מגזר, נראה כמוני, לא נראה כמוני. אין דבר כזה, אני צדיקים, אני יכול לדבר, אני יודע מה צדיק, אני מבין בשני צדיק, לא מבין בצדיקים. ואדם בא, מתחיל להשוות, ההוא הרב הזה,
בלא צריך להגיד אז מה חביבי, אני מאמין בשניצל, מה יותר טעים? זה שרוף, זה לא שרוף, מה אני מבין? אני יכול להבין בצדיקים, אני יכול להשוות, הוא צדיק, הוא לא צדיק. לא, הוא זה, תשמע, הוא בטלוויזיה, דיברו עליו ככה, אין, בטערב, עזוב אותך, לא קשור. עזוב אותי מהסיפור הזה, עזוב אותי, לא רוצה לדבר, לא רוצה... לא קשור בכלל לדבר הזה, לא קשור לזה בכלל. אני, מספיק ללמוד, מספיק, איך אומרים? היה צדיק אחד גדול. פעם בא אליו, אחד אמר לו, הרב, שמעת על הרב ההוא? אמר לו, מה, מה קרה? אמר לו, תשמע, הרב, דיברו עליו ככה. אמר לו, תגיד לי, את הספר של ראשית חוכמה, אתה כבר יודע בעל פה? אמר לו, הרב, אתה לא יודע, איפה? אתה שואל, אני לא יודע, ראשית חוכמה? אמר לו, יש לך זמן לדבר על מישהו בכלל? תקדם, אם יש לך ספר בתורה שלא יודע בעל פה, עזוב אותך, עכשיו לדבר על מישהו. מה זה, עזוב, מה זה, מה זה יקדם אותך בחיים? זה לא יקדם אותך, זה רק יפסיד אותך. למה אתה לא יכול לדעת מי צדיק, מי לא צדיק? לפעמים באדם נופל בפח, לפעמים באדם מדבר על מישהו, לא יודע... הוא אומר, הזוהר, מן צדיק, מן דיון יותר ברית. הזוהר אומר, מן צדיק, מן דיון יותר ברית. אז הוא אומר, אז אומר ככה, אז התחלנו בתחילת השיעור בשאלה, למה בדור שלנו אין צדיקים כמו משה רבנו? בוודאי שיש כמו משה רבנו, הכוונה למה אין צדיקים שעושים ניסים באתגליה כמו משה רבנו, באים, קוראים את הים, למה אין את זה בדור שלנו? למה הדור הזה בהסתרה? אז אגו בואו, אשרירה, אשרירה, אז אומר, אומר הרב ככה, אומר אבל אחר כך חורבן בית שני, והנבואה כבר פסקה מישראל, ואבותינו לא ראינו ואין עוד נביא, אומר דוד המלך בתהילים בעין דלת, אבותינו לא ראינו ואין עוד נביא, אין עכשיו נביא שיכול להגיד לך, יש צדיקים שלהם רוח הקודש, נכון, אבל אין עכשיו נביא עכשיו לכל ישראל, שבאתגליה כולם רואים גם צדיקים שעושים ניסים בדור הזה, מסתירים את עצמם. אין להם רשות לפרסם את הניסים, מתפללים שישכחו את הניסים שלהם. אבל אין עכשיו משה רבנו שבא לעיני כולם, איך אומרים, כל העולם, קריעת ים סוף, מעמד הר סיני, כל העולם רואה מה זה עם ישראל, בלק, בלק קיבל חרדות מעם ישראל. קיבל פרנויה. אמר שמואל, בוא נראה, היה מלך ענק. ככה אומר רש"י, וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי, ויגור, פחד, קיבל חרדות. אמר, בוא נראה, מה זה, מאיפה בא העם הזה? הלך ישר, ניסה לעשות קומבינות, דרך בלעם, לא הצליח, לא הלך לו. פחד לעם ישראל, היה בדור שלנו, לא מפחדים מעם ישראל. למה, אומר? אומר, למה? אומר, על כן נתן השם יתברך כוח לאנשי כנסת הגדולה להרוג ולבטל את כוח היצר הרע של העבודה זרה, ואז נתבטל רובו ככולו של כל ידיעות הכישוב ושמות הטומאה, בזמננו גם אין הרבה מחשבים. וכן מישראל נתמעתה מאוד ידיעת השמות הקדושים. רבי יעקב אבוחצירא. אמר שם קדוש, הלך על המנסה על המחצלת, מחצלת, עבר איזה נער ענק, ים שלם, לא יודע מה עבר שם. היו יודעים שמות קודש, החבריי. עם ישראל, אנשים פשוטים, היו יודעים שמות קודש, יכולים להרוג בן אדם בשם קודש. אומר הרב, איפה זה נעלם? למה היום אין אנשים שיודעים שמות קודש, יכולים להחיות? להרוג, להחיות, רבי יוחנן בן זכאי, רק תלמיד היה, איך אומרים? רק היה עושה משהו, לא כמו שצריך, היה מרים את הגבה, עושה אותו גם של עצמות. תראו בגמרא, פחד פרדים היו עם הוראים של פעם, פחד פרדים. פעם היו מפחדים, היו עם רב רועדים. היום כבר נהיה, לא נדבר על זה, צדיקים עד, אני כל היום ברוך שם עם צדיקים גדולי תורה. נדבר מה נהיה בעולם הכללי. היום רב נהיה כבר כמו חבר. למה? פעם היו רואים רבנים, היו רואים מה היו עושים, חיי מתים. אומר יחידה, כל היום הוראה שכתוב בגמרא, חיי מתים. רואה מת, אומר לו קום, קם. אז אומר למה היום זה לא קיים? אומר הרב, משום אומר, כמו בדורו, רק ליחידי סגולה נמסרו סודות הקבלה, פנים אל פנים וקצת נכתבו בגלל הסתרים. אז הוא כותב פה בהמשך, כמו שאמרתי לכם, אחרי שהתבטל היצר הרע של העבודה זרה, כבר אם תביא צדיק כזה שעושה ניסים, אין בחירה. גם אין עבודה זרה, אין יצר הרע של עבודה זרה, גם צדיק שעושה ניסים, אין בחירה. מה תקבל שכר? בזמן משה רבנו היה חייב לעשות, היה חייב שיהיה צדיק שיראה לכולם מה זה הקדוש ברוך הוא, למה? אז היצר רק הזה גדול לעבוד עבודה זרה, יצר רע חזק, באדם היה יושב בבית מדרש, היה בא לו יצר רע לעבוד עבודה זרה. עכשיו אתם יושבים פה, לא מבינים את זה. לא מבינים, מה, באדם שוגע אליך לעבוד עבודה זרה? אז בואו נגיד לכם משהו, חבריי. גם צדיקים שזכו לבטל את היצר רע, ויש דבר כזה. הבן ישראל אמר, העיד על עצמו, שהוא צם 6 שנים רצוף. ביום צם, בלילה אכל, 6 שנים יעבוד, בשביעית יצא לחופשי. הבן ישראל אומר, אפשר לבטל את היצר הרע לגמרי, על ידי שאדם צם 6 שנים רצוף. איפה? אנחנו יום אחד כבר מרגישים מעולפים. ובשביעית, בשנה השביעית, יצא לחופשי, יוצא מהיצר הרע. צדיקים כאלה שביטלו את היצר הרע, שהם רואים בן אדם, שהם, אבל כמו שאמרנו, גם על ידי תפילה אפשר לנצח את היצר הרע. לתפילה, אתה מבקש שבראשון תעזור לי. אז הוא אומר,
גם אדם, יצדיק הזה שביטא את היצר הרע, שהוא רואה בן אדם שמדבר לשון הרע, אומר שמונה, בוא לזה הבן אדם אתם שוגע, מה מדבר לשון הרע? אנחנו בגלל שהיצר הרע בתוכנו, אנחנו לא מבינים מה משוגע בלדבר לשון הרע, לא משוגע, באדם, מישהו צייר אותו, דיבר עליו לשון הרע. צדיק שיצא מהיצר הרע, אומר זה שיגעון, למה? כי אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנסה ברוח שטות. אותו דבר אנחנו היום, שכבר אין לנו את היצר הרע של עבודה זרה, לא מבינים איזה שיגעון זה הלכת לעבוד לפסל. תבינים החבריי, לכן באדם שזוכה לבטל את היצר הרע, להתפלל על זה, בוא שתעזור לי. למה? הגמרא אומרת, יצר הרע מאש, אנחנו בשר ודם. אבל מי יותר גדול? כדאי שאני שואל, רק בשביל להסביר. קדוש ברוך הוא יצר הרע. קדוש ברוך הוא ברא את היצר הרע. אתה מתפלל, אתה הולך עם הקדוש ברוך הוא, שיהיה מאש, באבו אבו השאלה שאתה גומר אותה. למה אתה הולך עם השם? אם אתה הולך עם השם, נגמר הסיפור. אתה מנצח את כל הרע. אדם כל הזמן, כל הזמן צריך שיהיה לו קשר. ויהי השם את יוסף, ואיש מצליח. למה היה מצליח? אומר רש"י, שהיה השם שהמים שגור בפיו. אומר המדרש רבה, אומר, היה מבקש ממנו פוטיפר, היה מבקש ממנו משהו, תביא לי אוכל, תביא לי שתייה, היה משמש שלו, היה עובד שלו. היה הולך יוסף, ממלמל. אומר לו, לך תביא לי יין. במקום שיגיד לו, אני כבר הולך להביא לך, מה עושה יוסף? ממלמל. מה היה עושה? מתפלל. בוא שעולן, תעזור לי להביא לו יין, שאני אמצא חן בעיניו, שהיין לא ישפך. כך אומר המדרש. עד שהם הביאו את היין. הוא תגיד לי, מה אתה עושה? מה אתה מקלל אותי? מה אתה מחשף אותי? מה אתה ממלמל? אומר לו, אני מתפלל. אומר המדרש רבה, חבריי, בגלל זה הוא הצליח. כי הוא כל דבר התפלל. הוא כל דבר התפלל, כל בביקש, ריבונו של עולם, תעזור לי, תהיה איתי. באדם לפני שבא לבית, התפלל. אתה יודע שבבית יש יצר רע למלחמות. החידה כתב שביום שישי אחרי צהריים יש יצר רע למלחמות. אבל היום, לפי נעדי... בדיוק, שייר הצדיק. אני אומר לעניות דעתי הקטן, בדור שלנו כל השבוע יש מלחמות. לא רק ביום שישי. אתה שומע סיפורים שלנו, כל השבוע, מה צריך לעשות? פלל! אתה יודע שיש לך יצר הרע. לפני שאתה נכנס לבית, תעמוד לפני הבית, לפני בדרך. ריבונו של עולם, אני עכשיו בא לבית. תן לי שלום בית, ריבונו של עולם, אדון השלום. אומר הזוהר הקדוש מלך שהשלום שלו, השלום שייך לקדוש ברוך הוא, אנחנו מבקשים בתפילה, עושה שלום במרומיו, אומר הזוהר בויקרא י"ב עמוד ב', מה זה עושה שלום במרומיו? הקדוש ברוך הוא יש לו בשמיים מלאכים מאש ומלאכים ממים. הקדוש ברוך הוא רואה את המלאכים בשמיים רבים, למה הוא מאש, הוא ממים, גם בשמיים רבים. אומר הזוהר הקדוש ברוך הוא עושה ביניהם שלום. אז אנחנו מבקשים בתפילה, עושה שלום במרומיו, אתה שאתה עושה שלום במרומים, כן יעשה שלום עלינו. אנא ממך ריבונו של עולם תעשה גם שלום עלינו, שגם אנחנו שתי הפכים, גם אנחנו כל אחד דעותיהם פרצופיהם שונות, כל אחד שונה אחד מהשני, כל אחד הדעה שלו שונה אחד מהשני, במיוחד איש ואישה. איש ואישה אומר הסטייפלר, אומר הטבע של האיש ואישה שהדעה שלו הפוכה מהדעה שלה. תדליקי מזגן חם לי. לא אני מקוררת, אני לא יכול להדליק מזגן. לא יכול, אני כולי מזיע. אומר הסטייפלר, זה בדיוק הפוך. ומה משנה את הטבע? אומר החזון איש, תפילה משנה את הטבע. רק תפילה. אתה בשביל שיהיה לך שלום בית, זה הפוך מגדר הטבע. אתה צריך להתפייע, לכן לפני שאתה בא לבית, ריבונו של עולם, תעזור לי. תעזור, תהיה בעזרי, מה אתה רוצה ללכת? בלי בורא עולם. אתה רוצה להסתדר פה בעולם הזה בלי בורא עולם, איך אפשר? לא קיים. לא קיים, אין דבר כזה, לא קיים. אין דבר כזה בעולם שיצליח. אם הוא יצליח לרעתו, בסוף יצא מזה רע. או שנכנסה בו גאווה, לא שווה הכל. לא שווה כלום. גאווה, אבי אבות אדומה. באדם הצליח, אין דבר כזה להצליח בלי הקדוש ברוך הוא, אין דבר כזה. אלא אם כן בא מכוחות אדומה שרק יזיק לו. אתה רוצה הצלחה אמיתית בעולם הזה, כל דבר הלך עם השם, כל דבר תפלל. תעזור לי, כמו שתעזור לי, תהיה כמו משוגע על השם, משוגע על השם, לא יכול לעזוב אותו. אומר הרמב״ם, צריך לאהוב את השם כמו אחד שאוהב את אשתו, אישה וכל הזמן דעתו עליה, ככה צריך, כל הזמן צריך שדעתו על השם, כל הזמן דעתו על השם. איך דעתו בתפילה? כמו שתעזור לי, תהיה בעזרי, תחזק אותי. ואני הולך ברחוב, כמו שתהיה כוח שמות עצמי, דוד המלך היה מתפלל, העבר עיניים מראות שווא. אז בדור שלנו אפשר לשמור את העיניים בתפילה, חבר'ה, זה כמו בדיחה. איך לשמור את העיניים בתפילה? איך? העבר עיניים מראות שווא היה מתחנן דוד המלך, בוא תרבוש לעזור לי, תעזור לי שאני לא אראה מראות אסורות, תעזור לי אבא. לא יכול ללצר, לא יכול, הוא יותר גדול ממני, יותר חזק ממני. לכן אני צריך להתפלל על זה כל יום, לא שתעזור לי. על כל דבר צריך תפילה. אחרי נזכה, ירד לתום בעזרת השם ברך, שקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. להתרזק מאוד מאוד בעזרת השם ברך, בעבודות השם יתברך. ונזכור שהקדוש ברוך הוא תמיד איתנו. הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותנו, לעולם לא יעזוב אותנו, ישתבח שמו לעד. נזכה בעזרת השם ברך, להתרזק, וכן ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.